גבירותיי ורבותיי, חבר השופטים, נציגי משפחת בובלפלד היקרים, קהל נכבד, מכובדיי כולם. אני נרגש להכריז על פתיחתה של תחרות הפסנתר ה-16 על שם פילהלמינה בובלפלד. תחרות ארצית לפסנתרנים ופסנתרניות, מוכשרים ומוכשרות מכל רחבי הארץ. זה 34 שנים שהתחרות הנפלאה הזו מקבצת תחת קורת גג אחת את מיטב הפסנתרנים והפסנתרניות המצטיינים לגילם ואת צמרת הוראת הפסנתר הישראלי. כל זאת על מנת לגלות, לא, להכתיר את הכוכב העולה הבא בשמי נגינת הפסנתר הישראלי. מקבצת תחת קורת גג אחת את מיטב הפסנתרנים והפסנתרניות המצטיינים והמצטיינות לגילם ואת צמרת הוראת הפסנתר הישראלית. את מיטב הפסנתרנים והפסנתרניות המצטיינים והמצטיינות לגילם ולגילן ואת צמרת הפסנתרנות הישראלית. הישראלית. ואת צמרת הפסנתרנות הארצית. כל זאת על מנת לשבץ את הכוכב העולה הבא בשמי נגינת הפסנתר הישראלי. אין נרגש ממני לעמוד כאן עוד פעם אחת נוספת במעמד יושב ראש חבר השופטים הנכבד ולעסוק במלאכה הקשה אך המקודשת של עיצוב וטיפוח הכישרונות הבאים, הפסנתרנים. בראבו פרופסור, איזה נאום נהדר. דוקטור, מה אתה עושה פה? הרי זימנת אותי למשרדך. אמרת שיש עניין לדיון. משהגעתי וראיתי אותך עסוק, אמרתי לעצמי, דוקטור, מוטב תשב בשקט ותלמד קצת דברי טעם. הזדמנות כזאת יש לתפוס בשתי ידיים. גם כתבתי בפנקס. לא משנה. בכל מקרה, נאום ממש מצוין, פרופסור. כמובן, דוקטור יקירי, באמת רציתי להעלות איזה עניין, אבל עזוב את מה שאמרתי, זה ככה שטויות, אתה יודע, לקראת התחרות, פסנתר המתקרבת, מצפים ממני בתור יושב ראש חבר השופטים, שעשה כמה דברים בטקס הפתיחה, ואתה יודע, מפעם לפעם זה נעשה ככה מסורבל יותר ויותר, אבל באמת, שכח מזה, זה לא משנה, יש לנו עניינים חשובים יותר על סדר היום. עניין לדיון? כן, עניין לדיון. שב דוקטור, נפטפט קצת. ובכן, דוקטור, אני באמת לא חושב שיש צורך בפנקס. אבל פרופסור, חשוב לי לזכור כל דבר שאתה אומר. דוקטור, אתה מאוד רציני, ובדרך כלל באמת כדאי לזכור, כלומר, תמיד כדאי לזכור, אבל הפעם הייתי רוצה שנדבר... כן? אתה יודע שאני מאוד מאוד מעריך אותך, כן? והייתי רוצה לומר לך משהו ממני אליך. רק אליך. כן? כלומר, הייתי רוצה שנשאיר את הדברים בינינו, אתה יודע, מה שנקרא off the record. כן. כלומר, בלי הפנקס. off the record. כמובן, פרופסור, מה שתגיד לא יצא מכאן. ובכן, דוקטור, כפי שכבר הזכרתי, תחרות הפסנתר הגדולה מתקרבת, ואני לא יודע להגיד לך עד כמה אני שמח ונרגש שהצטרפת השנה לחבר השופטים שלנו. אני מרגיש שאתה משלים בדיוק את מה שהיה חסר בשיפוט המקצועי אצלנו. פרופסור, אין נרגש ממני להימנות על חבר השופטים
של תחרות הפסנתר היוקרתית במדינה. אני מתחייב לספק את השיפוט האמין ביותר, המקצועי ביותר, האובייקטיבי ביותר שבכלל קיים. דוקטור, באמת ידעתי שאפשר לסמוך עליך. ואתה יודע, לא שיש לי איזשהו ספק בנוגע לכושר השיפוט שלך, הרי אני בעצמי המלצתי לכלול אותך בחבר השופטים, אבל בכל זאת, כיוון שאתה מורה צעיר במחלקה ועוד שופט חדש, מתבקש שנעשה תיאום ציפיות מסוים. אתה מבין למה אני מתכוון? פרופסור, אל דאגה, לא אאכזב אותך. אני שיננתי בעל פה את כל הרפרטואר הפסנתרני, הקונצרטנטי והבלתי קונצרטנטי, האתיודי והאינטרלודי. אין אינטונציה של כלים, אין קומבינציה של צלילים שאני לא יודע לרחרח. אני יודע, דוקטור יקירי, באמת, את השליטה שלך בספרות הפסנתר פנומנלית, ואת כללי התחרות אתה יודע ללא ספק, אבל אני הייתי רוצה דווקא שנדבר על רוח התחרות. רוח התחרות. רוח התחרות? תראה, דוקטור, הרי אף אחד לא באמת אוהב תחרויות פסנתר, כן? אף אחד לא אוהב? מובן שלא. הרי איך אפשר לשפוט דבר מופשט כל כך, טהור כל כך, אוונגרדיסטי כל כך, כמו נגינת פסנתר, ועוד באופן יבש ואקדמי, כמו תחרות פסנתר, נו באמת, זה הרי אבסורד גמור. שכה יחיה פרופסור, זה באמת משונה ביותר. משונה? מיותר, חסר כל יסוד, אנטי-אומנות. אבל אם כך, מה אנחנו עושים פה בעצם? כלומר, אתה רוצה לומר שאנחנו... כלומר, מה לי ולך? אם לפי מה שאמרת... לפי מה שאמרת. לפי מה שאמרת... מה אנחנו עושים פה בעצם? דוקטור יקירי, אתה ואני, מה אנחנו? מה תפקידנו בעולם הזה? אני ואתה? אני, וגם אתה. אנחנו... מה אנחנו בעצם? אנחנו פסנתרנים. פסנתרנים. מורים לפסנתר. מורים לפסנתר. אומנים. מאומנים. יותר מאומנים. בטח, הרבה יותר. אנחנו... אנשי רוח. תפקידנו להגות, להוביל את עולם האומנות. להגות את עולם האומנות. תורתנו הפסנתר ואומנותנו הפילוסופיה הטהורה. פילוסופיה. זה פשוט... אבל כל זה כמובן off the record. חבל פרופסור, דווקא היה ממש יפה. ובכן דוקטור, כפי שכבר אמרנו, איש אינו אוהב תחרויות פסנתר, אך זוהי חובתנו המוסרית כלפי דור העתיד. מובן שזאת חובתנו המוסרית. אם לא אנחנו, אז מי עוד? לגמרי. זוהי ההקרבה שעלינו להקריב למען החברה. בחיי פרופסור שמעולם לא חשבתי על זה ככה. אני חייב להודות, אתה קצת הלחצת אותי בהתחלה, אבל כשאתה מציג את הדברים באופן הזה, כמה שאתה צודק. הרי לשפוט בתחרות פסנתר זוהי באמת חובתנו המוסרית. הייתי מוסיף חובתנו הפילוסופית. בראבו, דוקטור, דיברת דברי טעם כראוי לאומן אמיתי. ובכל זאת, ולו למען תואר המידות בלבד. למען הפילוסופיה של המוסר. כן, אז הייתי שמח אם תוכל להסביר לי מהי פילוסופיית השיפוט שלך. פרופסור, אני חשבתי שלעולם לא תשאל.
פילוסופיית השיפוט, אני מוצא את העניין מאוד פשוט. ועתה לתפארתה אפרט את השיטה. על הכל תו נכון אני מוסיף נקודה, על כל תו לא נכון אני מחסיר נקודה, ומי שמנגן הכי מהר זוכה בתחרות פסנתר. על הכל תו נכון אני מוסיף נקודה, על כל תו לא נכון אני מחסיר נקודה, ומי שמנגן הכי מהר זוכה בתחרות פסנתר. אם למשל פסנתרן שני ניגן רחמנינוב ראשון, ולעומתו פסנתרן ראשון ניגן רחמנינוב שני, איך נדע איזה פסנתרנינוב ניגן יותר רחמנינוב, או מי נהיה עשיר ומי נשאר עני? השיטה הרי פשוטה, ואם תרשו לי לפרטה, אציג אותה מיד לתפארתה. על הכל טוב נכון אני מוסיף נקודה, על כל טוב לא נכון אני מחסיר נקודה, ומי שמנגן הכי מהר זוכה בתחרות פסנתר. על הכל טוב נכון אני מוסיף נקודה, על כל טוב לא נכון אני מחסיר נקודה, ומי שמנגן הכי מהר זוכה בתחרות פסנתר. כנגד שלושה אחים דיברה התורה: האובייקט, הסובייקט והסובייט. האובייקט אינו שואל, הסובייקט אינו אומר, הסובייט כתב קונצ'רטו לפסנתר. ומלאכה הייתה לזו המשפחה לשפוט מרוץ פסנתר כהלכה. הסוד עבר מאב לבן, אך הרשו לי לגוון, אציג לכם עתה את יסודות כל השיטה. על הכל טוב נכון אני מוסיף נקודה, על כל טוב לא נכון אני מחסיר נקודה, ומי שמנגן הכי אני מוכן לכל מצב. לא ניתן להפתיע אותי. תגיד לי, דוקטור, אתה שופט או שוטר? מעניין, פרופסור. ומי שמנגן הכי מהר, האם אני שופט או רק שוטר? זה בעצם פחות עובד. די, תעזוב את העניין הזה. מה, אתה פספסת את כל הדבר? מה, זה כל המוזיקה בשבילך? רק אוסף של צלילים נכונים ולא נכונים, באמת. חד וחלק, ולא ניתן לחלוק על היות שלם מורכב מסך כל חלקיו. לא? אם למשל פסנתרן אחד ניגן רחמנינוב שני, ואם פסנתרן שני ניגן אותו רחמנינוב גם כן, מי ניגן יותר נכון? מי ניגן יותר נכון? זה הרי פשוט מאוד. מי שניגן יותר נכון, ניגן פחות לא נכון. דוקטור, אבל אם, באמת, לא למדת שום דבר. בוא ננסה שוב, אוקיי? אם ללא כל טעות נוגן, אותו רחמנינוב
כאן וכאן. איזה פרס אתה תיתן פה? זה הכל עניין של טמפו. לא. לא, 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 לא. דוקטור, אתה חייב להפסיק להיות טכני ולהתחיל להיות מוזיקלי. לא הטמפו, אלא הרגש. לא הדיוק, אלא הבאה. אם שני פסנתרנים ניגנו רחמנינוב אחד, מה ההבדל? מהו ההבדל? פרופסור, אתה משאיר אותי ממש עובד עצות. ההבדל ביניהם הוא הדמיון. למי יש יותר דמיון? מי נכנס לעולם הדמיון? מי חי ונושם והולך וחוזר ותמיד בחסות הדמיון? לאליפות הארץ בפסנתר נרשמו 5 קוריאנים, 8 יפנים ו36 פקיסטנים, והם כולם אותו דבר. אין בהם טיפת דמיון. לא, דוקטור, לא עוד מכונות. עליך לבחור באומן אמיתי. אבל אם בכך מדובר, איך אדע לבחור? אם לא בעזרת הדיוק, איך אדע מה טוב ומה רע? אני סיפרתי לך פעם איך הכרתי את התלמיד שלי. מוקדמות אליפות הנוער לפסנתר. 6 ילדי פלא בביצוע ללא רבב, ורק אחד מהם, בסוף הפרק השלישי, שכח לגמרי את התווים, נעמד על הבמה והתחיל למרר בבכי. איזה רגש, איזו הבאה. מיד ידעתי, יש בידי את היהלום הבלתי מלוטש. מיד הזמנתי אותו לסטודיו הפסנתר שלי, והתחלנו במלאכת הליטוש. היום, כמובן, הוא כבר לא מנגן עם טעויות, אבל הרגש, דוקטור, הרגש הוא אותו הרגש. אתה מבין? עליך לבחור לפי הרגש. לפי הרגש? אבל איך אני אדע איך אני מרגיש? ובכן, זו באמת אינה מלאכה פשוטה. אבל בדיוק בשביל זה אני כאן איתך. אם לומר את האמת, קשה מאוד למצוא פסנתרן שמרגש באמת. אני יכול לספור על כף ידי אחת את מספר הפסנתרנים שבאמת נוגעים. אבל אם לדבר בכנות, בתחרות הזו יש רק מתמודד אחד שבאמת שווה את הטרחה. המצב באמת מדרדר מדור לדור. מתמודד אחד שמרגש. לאן הגענו? וכל השאר אמרת קוריאנים? יש גם כמה ישראלים. ישראלים, אבל אם הם לא מרגשים, זה לא יותר טוב. ואני בכלל לא מסתכל על המוצא. העיקר הרי הוא הרגש והדמיון. אם כך הכל ברור, עליי למצוא את המתמודד האחד שמרגש באמת, ולעשות הכל על מנת לעזור לו לזכות. זה הדבר הנכון ביותר לעשות. דוקטור חביב שלי, אני ידעתי שאפשר לסמוך עליך. עכשיו אני יודע שהוא בידיים טובות. הרי אני בעצמי בחיים לא הייתי בוחר בתלמיד שלי בתחרות, כן? הרי זה בלתי ספורטיבי בעליל, לא הייתי עושה כזה דבר, זה גם אסור לפי חוקי התחרות, אבל עכשיו שאני יודע שאתה בעניינים וערב לו, אני רוצה לומר לך בשמו ובשמי, דוקטור, תודה רבה לך ובהצלחה. רגע. אתה רוצה שאני... יש בעיה, דוקטור? כל הזמן הזה, אתה מנסה לגרום לי דוקטור, זה לא ככה. אנחנו בסך הכל 2 אנשי היגיון, ובמקרה הזה אנחנו מסכימים. כן, אבל משם ועד אני לא יכול לעשות דבר כזה. אני בסך הכל מבקש ממך להיות אתה. מה, לא הסכמנו על פילוסופיית השיפוט? כן, ואתה הרי איש של מוזיקה, נכון? לא איש של טכניקה. נכון, אבל תקשיב. תראה שזה יבוא לך באופן טבעי. ואם יש שמץ של היגיון בריא ביתר השופטים, אתה אפילו לא תבלוט בנוף. אז אף אחד לא יוכל להאשים אותך, אם זה העניין.
מה אמרת? אני מבין אותך, אבל את זה אני לא עושה. אתה מבין אותי. אתה מבין אותי? מי אתה בכלל שאתה תבין אותי? מי? שנים שאני בחדר! שנים שאני לא יוצא מהחדר! שנים שאני כבר לא שואל אם זה בסדר! לא לצאת מהחדר, לא לשבור את הנדר, לא ליצור עם העדר, בלי יום, בלי חול, בלי מקום ראשון, בלי מקום ראשון, בלי עוד! וכל מה שהקרבתי בדרך זה מי שאני. ומי אתה בכלל? ולמי אכפת מי מנגן רחמנינוב שני? הם כולם וירטואוזים והם אף פעם לא קולים, וגם אם כן, הקהל לא מבדיל. זה לא יכול לעבוד. זה הכל עניין של כבוד. זה או התלמיד שלו או התלמיד שלי. או שאתה קוריאני או שאתה ישראלי. נראה שכבר שכחת. אז בוא ואתן לך תזכור. דור הולך ודור בא. והפסנתרן הטוב של המורה הטוב עושה רחמנינוב עם התזכורת. אני לא מכיר אותך יותר. חכה, דוקטור. חכה. אני מתנצל. אתה צודק ואני טועה. תמיד ידעתי שאתה מוזיקאי נהדר, אבל עכשיו אני גם רואה שיש לך לב טוב. דוקטור, אנחנו נופלים, וזה רק בזכות אנשים כמוך שאנחנו יכולים לצאת מהתהום הזאת, דוקטור. בבקשה, סלח לי על שהייתי חלש, סלח לי שניסיתי לגרור אותך יחד איתי, ובבקשה, אולי נשמור את זה בינינו, בבקשה, רחם עליי, אני לרגליך. אתה חושב שאני מוזיקאי נהדר? חושב? מה זאת אומרת? אתה הפסנתרן הכי טוב ששמעתי בכל שנותיי במוסד הממופת הזה. איך אחרת אתה חושב שקיבלת פה משרה הרי? אבל מה הדעה שלי כבר משנה? כל אחד שופט בשביל עצמו, לא? לא! כלומר, לי אכפת מהדעה שלך. אתה יודע, ואני כבר חשבתי שאתה מכבד את דעתי ובטח תרצה, אבל אתה בטח לא רוצה לשמוע. אתה לא רוצה. דעות תמיד מותר להביע. נו, הוא מזכיר לי אותך. מי? התלמיד שלי. עד שהוא הגיע לא שמעתי אף אחד כמוך. ואתה יודע, אני חשבתי במילא כל השופטים שם עם אג'נדה, ובכל מקרה אתה תאהב אותו, אז רק רציתי לוודא שהוא בידיים טובות, אבל אתה יודע, הוא כמו בן בשבילי, ואני חושב שאתם הטובים ביותר, אבל אולי הטעם שלי מיושן. לא! פרופסור, הטעם שלך לא מיושן. אתה באמת חושב ככה? ולדאוג לתלמיד, את זה אני באמת יכול להבין. הרי מהו התלמיד? המשכו הטבעי של המורה. אבולוציה. השאיפה של הגנים לשמר את עצמם, ואצלנו זה הגנים של הנגינה. האסכולה. כן, אי אפשר להאשים את מי שבסך הכל פועל למען האסכולה. הרי זוהי מהותו של אומן אמיתי. האסכולה היא האומנות, ובלעדיה כולנו סתם אותו דבר. כמה תמוה, ואיזה דבר משונה. הבוקר כשקמתי חשבתי שהעיקר הוא דווקא בדיוק של הצלילים. ועכשיו לקראת ערב למדתי שהדיוק הוא... שהעיקר הוא בדמיון.
כל זה בא להראות לנו, האופנה משתנה, הזמנים משתנים, ומה שנשארת היא האסכולה. המוזיקה חייבת לנצח את מימד הזמן. רק ככה ישובץ שמנו בכוכבים. רק ככה תיווצר הקלאסיקה. פרופסור, אני לוקח את עצתך. אשפוט לטובת הדמיון. דוקטור יקירי, ידעתי, אני מבטיח שלא תתחרט.